שלום לכולם, וברוכים הבאים למספיד, והיום אני רוצה לדבר, דיברנו הרבה על אלגוריתמים הסתברותיים, יש אלגוריתם הסתברותי שמוצא מספרים ראשוניים, ולדעתי אתם כנראה תצטרכו להתייחס אליו בתור קופסה שחורה, זה בדרך כלל מה שעושים במבחנים, כאילו אתם לומדים בהרצאות אלגוריתמים, מבינים למה הם עובדים, בתקווה, ואז מתייחסים אליהם כקופסה שחורה. בסרטון הזה אני הולך להסביר משהו אחר קצת. אם אתם זוכרים, למדתם על אלגוריתם רבין קרפ שאמור למצוא, בוא נגיד בהסתברות מאוד מאוד גבוהה, שמספר הוא ראשוני או לא ראשוני. אם הוא לא ראשוני, אז האלגוריתם הזה אומר לכם את זה ב-100%, הוא צודק תמיד, אבל אם הוא ראשוני, יש סיכוי שהוא טועה. לפרטי פרטים של האלגוריתם הזה, יש סיכוי טוב שאני כן ארד בסרטון אחר כמובן. אבל אני רוצה להסביר משהו אחר, משהו פונדמנטלי, שאני בטוח שהרבה מאוד סטודנטים לא הבינו, כי זה באמת מוזר. ובסרטון הזה דיברו איתכם על איזשהו זמן ריצה שלא הגיוני. אז בואו נסתכל שנייה על אלגוריתם במרכאות נאיבי. אני אתחיל מהצהרה. אם אתם זוכרים, תסתכלו בהרצאות שלי על, יש לי NP ו-P. בשנת 2002, שלושה מדעני מחשב, מתמטיקאים, הוכיחו, לא ש-P שווה NP, זה אף אחד לא הוכיח, שמציאת מספר, לא מציאת מספר, הכרעה האם מספר הוא ראשוני או לא, שהכרעת מספר האם ראשוני או לא, היא ב-P. כלומר, יש לה אלגוריתם דטרמיניסטי, שפותר את זה בזמן פולינומיאלי. אם עוד לא הסתכלתם על ההרצאה של P ו-NP, אז פשוט מה שאמרו, מה שצריכו להוכיח זה שאפשר לפתור את הבעיה הזאת בזמן ריצה פולינומיאלי. אין בריבוע, אין בחמישית, אין בעשירית, אבל פולינומיאלי כלשהו, ולא 2 בחזקת n. אוקיי? כלומר, הוכיחו שזאת שאלה שהיא יחסית קלה. אוקיי, עכשיו אתם אומרים לעצמכם, למה היה צריך 3 מדענים כל כך חשובים לפתור את זה? אני בקלות כותב או כותבת אלגוריתם שעושה את זה. הנה, פה יש לנו איזשהו מספר, ריף, נכתוב ככה, פריים, מקבלים איזשהו n, if n שווה 3 או n שווה 2, return 1 או true, whatever, else for i שווה ל-4, או אפילו לא, i שווה ל-4, i, כל עוד i קטן מ-n, פחות 1 אפילו, i פלוס פלוס, אז בודקים, n מודולו i שווה 0, return true, או 1, לא משנה. ואם יוצאים מהלולה, אז בסופו של דבר אומרים, return false. return 1. כלומר, אם הצלחתי למצוא לו איזשהו מספר שמתחלק בו, זאת אומרת שהמודול הוא 0, נהדר. אז אנחנו יודעים שזה טוב. יופי. עכשיו אתם אומרים לעצמכם, זה נראה אחלה, מה הזמן הריצה של זה? אז מה הזמן הריצה של זה? הזמן הריצה של זה זה בעצם מ-4 או 3 או אפילו מ-0, זה לא כזה משנה, ועד ל-n, אוקיי? n פחות 1, זה נראה ליניארי. אז היה צריך 3 מדענים דגולים בשביל לגלות את האלגוריתם המסריח הזה, שהרגע חשבנו עליו אפילו אם הוא לא 100% נכון פה, אתם מבינים לאן אני חותר, אתם מבינים שזה מאוד מאוד פשוט, זה לא את השאלה קשה. ועוד אני יודע שאפשר לייעל את זה, לרוץ עד לשורש, להעלות את זה ב2 כל הזמן. יש איזה מיליארד ייעולים. אז למה פשוט לא... מה היה ביג דיל? הנה, הראיתי לכם עכשיו שזה ליניארי. אז זה לא בדיוק ליניארי, ופה נשאלת השאלה, אז מה זה? אז אני מכניס לתוך הפונקציה מספר. אז הקלט שלנו
מספר n. כמה ביטים n דורש? אז אנחנו לא יודעים בדיוק כמה, אבל אנחנו יודעים בוודאות שזה לוג בסיס 2 של n, נכון? אם n הוא 8, אז אני צריך, או 15, אני צריך 3 ביטים. אם n הוא 16 ומעלה, עד 31, אני צריך 4 ביטים. אם n 32 ואילך, אני צריך 5 ביטים. אם הוא 64 ומעלה, צריך 6 ביטים. וכן הלאה, אבל אתם יודעים, זה עולה בצורה לוגריתמית. עכשיו, אם n הוא 256, אז אני צריך כמה ביטים? 9 לפי דעתי. לא, 8. אם n הוא 512 ומעלה, אז 9. אז אנחנו מבינים שבעצם מספר הביטים ש-n דורש הוא לוג של n. אז הקלט הוא בגודל, אז הקלט הוא בגודל לוג של n. נכון? זה גודל הקלט. אבל חבר'ה, כמה פעולות עשינו? עשינו n פעולות. על קלט, אני נכתוב את זה באדום, על קלט בגודל לוג n, עשינו n פעולות. אוקיי? על קלט בגודל לוג של n, עשינו n פעולות. למה זה לוג של n? כי אנחנו מכניסים לתוך הפונקציה מספר. אנחנו מכניסים מספר. אוקיי? אז המספר הזה הוא כמה ביטים הכנסנו לפונקציה, בעצם כמה ביטים הכנסנו לפה. המחשב רואה ביטים, כמה ביטים הכנסנו? לוג n ביטים. על לוג של n ביטים שהכנסנו, עשינו אשכרה n פעולות, כי תסתכלו מה עשינו. בדקנו מספר, מ-4 ועד n, או מ-0 עד n, או מ-4 עד n חלקי 2, או מ-4 עד שורש של n, זה לא משנה, עשינו המון פעולות יחסית לגודל של המספר. כמה פעולות עשינו? עשינו n פעולות. על מספר בגודל לוג של n. אוקיי? עכשיו, מה היחס בין n ללוג של n? n שווה ל-2 בחזקת לוג n. וזה, חברים, אקספוננציאלי. אז שוב, אנחנו מסתכלים ואומרים, רגע, הקלט שלי הוא מספר יחיד. הוא לא סתם, הוא לא מערך, הוא מספר יחיד. מה הגודל שלו? מה גודל הקלט? לוג n ביטים. אבל הלוג n ביטים עשינו אשכרה n פעולות. רצנו מ-4 ועד ל-n. זה n פעולות על לוג של n קלט. ואם אתם זוכרים, זמן הריצה הוא כתלות בגודל הקלט. אז אם הכנסתי קלט בגודל n והתוצאה היא 2 בחזקת n, זה מעריכי. אם הכנסתי קלט בגודל לוג של n והתוצאה היא 2 בחזקת לוג של n, זה מעריכי. אז האלגוריתם הזה, ולא משנה איך תשחקו אותו, תרוצו אותו עד השורש, אז יהיה 2 בחזקת לוג n חלקי 2. אבל זה עדיין מעריכי. יהיה פה שורש זה מעריכי, פה זה נקפוץ כל פעם ב-2 זה יהיה מעריכי, זה פשוט אלגוריתם אקספוננציאלי. וזה משהו שאני בטוח שהרבה סטודנטים לא מבינים. עכשיו, למה אתם לא מבינים את זה? כאשר תגידו לי, רגע, אז כל דבר שהוא O של n, בעצם חיינו בשקר. זה לא היה O של n, זה היה O של 2 בחזקת לוג של n, וכל מה שאי פעם עשינו היה אקספוננציאלי. אז לא. למה לא? כי כשאני עשיתי איזושהי פונקציה על מערך, אוקיי, אז בואו נמחק. בואו נגיד רגע מה הטענה של סטודנטים שאולי לא הבינו. טענה הדורשת הבהרה. נכתוב אותה באדום. אם O של n הפך להיות מעריכי, אז חיינו בשקר, וכל מה שעשינו לא יעיל. אבל זה לא נכון, כי למזלנו, בדרך כלל אנחנו דיברנו על זה שאנחנו מכניסים איזשהו מערך. עכשיו, מערך או קלט בגודל n,
ואז עשינו n פעולות, אז זה בסדר, הכנסנו קלט בגודל n ועשינו שתי n פעולות. אז בואו נתקל על זה ככה. בדרך כלל הקלט עצמו היה בגודל n. מערך בגודל n, ועליו עשינו, נגיד C כלשהו כפול N פעולות. עשינו N השוואות. הכנסנו קלט בגודל N, ועשינו 5N השוואות. אז זה פשוט היה, גודל הקלט היה N, וכמות ההשוואות הייתה 5 כפול N. עכשיו, זה לא משנה שאתם מסתכלים על כל N בתור ביט, כן? אז אוקיי, אז היה N log N קלט, אבל גם עשינו 5 כפול N log N פעולות, כי זה מאותו רעיון. אז היחס בין הקלט לבין מספר הפעולות היה ליניארי. אוקיי? זה הרעיון. זה סיבה שלא כל מה שעשיתם עד עכשיו ב-O של N, זה בעצם היה 2 בחזקת log N והקלט היה בגודל log של N. כשהייתם עושים אלגוריתמים עד עכשיו, הקלט היה באיזשהו גודל N, ומספר הפעולות היה N בריבוע, N בשלישית, אבל זה היה ביחס ל-N. כשאתם מכניסים מספר יחיד לפונקציה, כמו כאן, אתם לא מכניסים מערך בגודל n. אתם מכניסים מספר אחד. מה הגודל שלו? לוג של n. לוג של n ביטים. אבל כמה פעולות אתם עושים? על מספר אחד אתם עושים n פעולות. עכשיו, זה לא מספר בגודל n. זה לא שאני לוקחתי מספר בגודל n ואני עושה עליו n פעולות. המספר הוא בגודל לוג של n. זה ביטים. המספר שלו הוא בגודל לוג של n. זה לא כמו מערך שהגודל שלו באמת n. פה זה n, זה מייצג את המספר, אבל מה הגודל של המספר? מה הגודל של הקלט? לוג של n. והלוג של n עשיתם n פעולות. זה הסיבה שזה מעריכי בניגוד לכל מיני אלגוריתמים שעשיתם בעבר. וזה דבר שמרצים לא מסבירים אף פעם בהרצאות, וזה לקח לי יחסית הרבה זמן להבין. והסיבה היא שלא מסבירים את זה, לכן אני יושב איתכם על זה הרבה, ועשיתי סרטון במיוחד כדי שתבינו למה זה מעריכי. זה לא טריוויאלי להבין את זה, אז אני מקווה שהבנתם את זה. זה חשוב להבנה, זה טוב לדעת את זה, זה טוב לרעיונות עבודה, שאתם תדעו להסביר למה זה לא אלגוריתם טוב ולמה זה אלגוריתם כן טוב. האלגוריתם של רבין קארפ הוא אלגוריתם שמשתמש בהסתברות כדי לנחש האם המספר הזה הוא ראשוני או לא. הוא מניח שכן, ואז אם הוא מצא שלא, אז יופי, זה בטוח לא, וזה 100% נכון, אבל אם הוא לא מצליח להפריך שזה לא נכון, אז הוא אומר, כן, זה כנראה ראשוני. אבל אל תתבלבלו, האלגוריתם הזה לא מביא ב-100% תשובה נכונה לראשוניים. הוא מנחש בסבירות מאוד מאוד גבוהה. אז אני מקווה שזה היה מספיק ברור, אני מקווה שהבנתם, במיוחד שהבנתם למה זה מעריכי. ושיהיה לכם המשך יום טוב. ביי ביי.